נגדיר את זה אחרת. אם בעולם היו מתנהגים כמו שהתנהגו בקונגרס, היום לא היינו צריכים לשמוע בחדשות על כל הבלגן בדרום, והכלכלה הייתה בשיאה, והכל היה פורח ויפה, ולא היו מלחמות ולא היו גבולות, הכל היה פשוט נעלם. כל העולם הזה היה ישות אחת שלמה שעובדת בשיתוף פעולה מלא ומושלם.